התערוכה בסטרה סנטה מתעסקת בהיסטוריה של הספר ובעיקר בהיסטוריה של הכריכה, בעיקר בתקופה של האינקונבולה ומראה לנו סוגים שונים של כריכה בין מבחינה אסתטית ובין מבחינה, ומגלה לנו היבטים שונים גם של הצגת הספר, גם של השימוש בספר לקריאה וגם של אחסון הספר. כאן אנחנו רואים ספר כאוסף של דפים בעוד שהם פשוט קשורים אחד לשני בעוד שהכריכה מתפתחת לאט מחוטים בקצה הספר עם כריכה מעץ דרך השדרה שמתחילה להיות וגם מתחילה לשמש כאמצעי תקשורת בין הספר לבין הקורא שלו ולפעמים גם איזושהי דרך קדמית לסגור את הספר החשש שהספר ייפתח ויברח כאילו ואנחנו רואים צורות שונות שמדגישות מצד אחד את היחסון כמו צורה הזאת כמו כריכת מתכת שנראה בהמשך, ובין צורות שמדגישות את השימוש. אנחנו גם רואים שהכריכה, שלא כמו היום, גם כשהיא מאותרת באיזושהי דרך, לא תמיד האיתור משמש כחלק מהפונקציה התקשורתית של הספר, כחלק מהמסר שלו. הרבה פעמים, איתור של הספר, של הכריכה, יציין דווקא את הבעלים של הספר. כלומר, את הספר כאובייקט ופחות את הספר את הספר כאובייקט שמעיד על מישהו בעליו יותר מאשר כאובייקט שמעיד על הכותב שלו, על התוכן שלו. כאן אנחנו רואים שימוש משני בכתבי יד ישנים. או במקרה הזה, בספר ישן אחר, לצורך כריכה. היום אנחנו יכולים לראות מעצבים שעושים שימוש בדבר דומה, וכאן מדובר יותר על פשוט מחזור, בין אם מבחוץ, כמו שראינו, ובין אם בפנים השימוש לדף הפנימי של הכריכה, הפורזץ, תודה לאורן מס שלימד אותי מה זה, אנחנו רואים כאן כריכה עם עריכה, עם תאריך מוטבע, תווים מוזיקליים ששימשו כפורזץ. ודרכים שונות, גם סמלים דתיים שהוטבעו על הכריכה, למרות שהם לא כותר את הספר, אלא כאיזשהו סימון של, אני צריך לחשוב בדיוק מה זה אומר, סימון של מה, מה הם באים לסמן. שאלה, אני משאיר פה פתוחה. הנה, זו כריכת המתכת. וכאן שוב, אמצעי ביניים בין הקופסה, שאנחנו רואים כאן, קופסת המתכת, סליחה. לבין הספר כאמצעי קריאה, בין הספר כאמצעי יחסון של טקסט, בין הספר כאמצעי קריאה. וכאן גם דגש על הנסיעה, ספר שבא יחד עם התיק שלו. לעומת הספר שבא עם התיק, כאן אתם לא בטוח שאתם יכולים לראות את קנה המידה, אבל כאן זה ספר שצריך לבוא עם הרהיט שלו. זה ספר שלא מזיזים אותו, ספר ליטורגי. אנחנו יכולים ללמוד מכריכות גם על האופן שבו הוצגו הספרים. זה ספרים שהוצגו לרוחב, כלומר שוכבים אחד על השני בספריות, ואז בתקופה מסוימת עוברים ככל הנראה לכריכה, להעמדה רוחבית של הספרים, והכיתוב
הספר מקבל כיתוב חדש בצורה החדשה, או לפעמים כיתוב כזה, כיתוב על צד הספר, או משהו קישוטי יותר, גם להצגה בצד, וכאן קישוטים שהם יותר קישוטים, סמלים של סצנות דתיות מוכרות. וזה הקורא הדיגיטלי הראשון, וקוראים דיגיטליים בני זמננו, ושוב היחסון והרפרנס למסורת. וכאן אנחנו נמצאים היום. את זה אני פחות מכיר.